מה אומרת ההקלטה? שאת מקליטה את הרופאים? אני יודע שאת בלי קול. סמדר? בואי, את לפני שנייה וחצי התקשרתי עם האדון שהיה פה וצילם אותך ונתת לך אישור. אתה בדקת כרופא למה אני לא מתפקדת, האם במצבי? מה היית עושה? כן, את נמצאת פה כבר תקופה מסוימת. גם היא בדקה אותך מספר פעמים ולא נמצאה בעיה רפואית דחופה ולכן את יכולה להשתחרר הביתה. אמרת לו שאין לך בית? אין לי בית. אנחנו מנסים לעזור. יש פה אנשים מהרווחה שמנסים לעזור לך. אבל פה אי אפשר להישאר. פה בפנימית ג' באיכילוב. אני יכול תצאי מפה, יקחי את הכיסא ולצאת. אתה רוצה, במצבי אין לצאת. ואיך? איך עם הכיסא ולצאת זה לאיפה שהיית עד עכשיו? אנחנו, זה לא פה לשכת צד ואנחנו לא מסדרים מגורים. בסדר? רופא בבית חולים איכילוב. הוא מנהל, כן. הוא יודע, הוא מעודכן והוא מנהל והוא יודע... וכולם יודעים. אני לא מודיע למנכ״ל משרד הבריאות, יש פניות למשרד הבריאות דרך הטלפון ואת יכולה לפנות לשם, בסדר? את יוצאת היום מהמחלקה? אני לא אענה יותר למה שאת כותבת שם. את יוצאת מהמחלקה? סמדר? טוב, בסדר. אפשר להגיע למה שאני מסרב את זה, ואנחנו נפגע.
המפעל. המכתב שחרור שלך נמצא פה לידך, אם תבחרי לקחת אותו, אז בהצלחה. סמדר, כדי שיהיה בהיר, הסיבה שאת כאן באיכילוב ובוחרת, לפחות בשלב הזה, רגע לפני ראש השנה, לא לעלות על כיסא הגלגלים ולצאת, היא כי פשוט אין לך לאן לצאת, נכון? זאת אומרת, לא שיש איזה בית שמחכה שאת יכולה להעביר אותו ולעבור בו את הלילה ואת החג, אני מבין אותך במדויק? עד שלא ינגישו את ביתי, והכי משמעותי, זה יואל שצריך לבוא לפה. אין לי לאן לצאת במצבי. שלא בדקו אותו. בכלל, בכל ימי שהותי. בכל ימי שהותי בבית החולים, מאז שנפגעתי ברכבת, ומדה הביא אותי לפה, לא רואה, לא מדברת, לא זזה.